<חפץ, חפץ חיים בעניין הזקן שיעור זה מוקדש ליוסף מסרחי שידע מה הדין בעניין הזקן ולא יבלבל את המוח לאנשים ויספר להם סיפורי בדים אולי הוא יותר גדול מהחפץ חיים אי אפשר לדעת עוד ובכן כותב הבן של החפץ חיים כמה תוכחות הוכיח הבא בזה בעל פה ובכתב ובדפוס על ענייני גילוח הזקן שנה אחר שנה. למי שלא יודע מי זה החפץ חיים רבי ישראל מאיר הכהן רבן של ישראל בהלכה ובמוסר בדורות האחרונים בשו"ת משני הלכות בחלק זן סימן קס הוא אומר ככה אם הוא מקל חס ושלום בכבוד המשנה ברורה הרי הוא בכלל אינו מאמין בדברי חכמים זיכרונם לברכה שבכל דור ודור ושחכמי הזמן זוכים לרוח הקודש ופשוט דמי שאין לו רוח הקודש לא היה יכול לחבר חיבור קדוש כמשנה ברורה ואם הוא אינו מאמין שהמשנה ברורה נכתב ברוח הקודש, אזי הוא בכלל אפיקורוס וכופר בתורת השם. עיין שם בארוחה. אז אם כן, אנחנו מתחילים לראות כמה דברים בקיצור, לא בהרחבה, כי הוא כתב על זה קונטרסים שלמים, חפץ חיים, אבל בקיצור רק להזכיר את השיטות. מתוכן דבריו של החפץ חיים בספרו ליקוטי הלכות על מסכת מכות פרק ג' בעין משפט אז מביא שמה אסר החפץ חיים אפילו את מכונת גילוח של יד בלי חשמל הנקרא עול דהווה חשש תער דאורייתא ושומר נפשו ירחק מזה מאוד על פי דבריו הללו של מרן החפץ חיים כתבו חכמי התורה של דורנו דכל שכן וקל וחומר דעשו לגלח על ידי מכונות גילוח דזמננו שהוא הרבה משוכלל יותר ומגלח סמוך הרבה יותר לאור הפנים וזהו עותק לשון החפץ חיים בזה ומה שכתבו הפוסקים בבירור שיטתו לקמ"ן בחלק ב' וכולי, שם רוכזו הדעות בעניין מכונות גילוח. בלשונו בספרו ספר המצוות הקצר, מצווה לא תעשה קוף עין זן, מביא שם החפץ חיים, ובספר החינוך כתב שעל השחתת זקן עובר עוד שני לוין חוץ מחמישה לוין הנזכרים לעיל. דהיינו, בחוקותיהם לא תלכו ולא ילבש גבר שמלת אישה. יש שבעה להבין. אז גם בחוקותיהם לא תלכו וגם לא ילבש גבר שמלת אישה. ברור שיטתו מפורש דשייך בעברת הזקן אזהרת לא ילבש גבר שמלת אישה. ויש בזה גם איסורי חוקות הגויים. ואם כן, אין חילוק בין אם זה בתער, בין אם מוריד את הזקן שלא בתער. יש על זה פה דיון גדול. ויש להעיר שספר המצוות הקצר הוא מהחיבורים הכי אחרונים שכתב החפץ חיים בסוף ימיו. יש לו ספר מחנה ישראל, שזה מהחיבורים הכי ראשונים שכתב החפץ חיים. הוא מיוסד על ההלכות והנהגות השייכים לאנשי צבא כל ימי היותם בצבא. אז הוא כתב ספר לאלה שיוצאים לצבא. בזמנם היו לוקחים מחוץ לארץ את היהודים לצבא של הגויים, ולא היו יודעים איך להתנהג שם, מה מותר, מה אסור. אז הוא כתב קונטרסט שלם שנקרא מחנה ישראל, כדי להצילם מאיסורים של מאכלות אסורות, של השחתת זקן. של כל מיני דברים שהם אסורים. הנה להבין שיטת מרן החפץ חיים בדין גידול הזקן, על פי הכתוב בספרו מחנה ישראל, ראוי להקדים ולעיין בהקדמתו לספר שבה הגדיר החפץ חיים ערך פסקיו בחיבורו הזה. וככה הוא אומר, תשמעו מהלשון שלו על ספרו, וחיפשתי בכל פרט ופרט, אולי נמצא על פי דין. איזה תקנה ועצה להקל להם, באיזה דבר, והצגתיו לפניהם, כי אנשים כאלו בוודאי כבשעת הדחק די נינן להו זאת אומרת, שמה זה הספר הכי מקל על פי הדין ליוצאי הצבא, כדי שלא ייכשלו ולא יעברו על איסורים, ומה שאפשר היה להקל הוא הקל להם על פי הדין אז לכן הוא מציין חיפשתי בכל פרט ופרט אולי נמצא על פי דין איזה תקנה ועצה להקל להם באיזה דבר והצגתי לפניהם כי האנשים האלו בוודאי הם כבשעת בשעת הדחק דנים אותם ועד כדי כך שהתיר להם החפץ חיים לכתחילה לעשות מלאכה גמורה בערב שבת קודש אחר שקיעת החמה. אף על פי כן כתב מרן החפץ חיים שם בפרק י"ג בדין גידול הזקן לא הסרת הזקן, בדין גידול הזקן שאין אפילו לאנשי צבא לגלח זקנם אפילו במספריים כי כתבו המקובלים שבזה עוקר צינורות הקדושה מלמעלה והמשיך דיתרה מזו באשר שידוע כהיום שהממשלה רוממה בחסדה טוב נותנת רשות לאיש הישראלי להיות עליו פעד זקן לכן אין לאנשי צבא לגלח זקנם בשום אופן. אף אם הגויים או שאר רשעי ישראל מלעיגים עליו עבור זה, לא יוריד. ולא עוד, אלא אפילו אם על ידי עיכוב הגילוח יגיע לו הפסד גדול בממונו, גם כן הדין כך. אפילו להוריד לא במספריים. ואך ורק אם אינו יכול לחוף את יצרו בשלמות או במקום הדחק הנה רק אז על כל פנים טוב לו להקטינו לבד במספריים דהיינו רק במספריים אבל לסמוך על המתירים מעיקר הדין לגלח במספריים כעין תער זהו דווקא אם הוא במקום איזה ממשלה שגוזרת על איש הצבא הישראלי שלא ללך בפאת זקן. כל זה מדובר לאנוסים על פי ממשלה שהוא נמצא בצבא שלהם והם מכריחים אותו. במקרה כזה הוא מתיר לאדם הזה להוריד במספריים שהם כעין תער. זאת אומרת רק במקרה כזה, אבל סתם בן אדם? מה פתאום שיוריד? ברור שיטתו, יש להעיר מהקדמת ספר החפץ חיים על התורה, ספרי החפץ חיים זכר צדיק וברכה, שימו לב, התיבות ואפילו האותיות היו ספורות ומנויות, ואפילו מדברי הגדות שלו אפשר ללמוד הלכה למעשה, זאת אומרת הוא מיעט ודייק לכתוב בדיוק את מה שהוא רצה והרי כתב מרן החפץ חיים בדיוק לשונו שאם הוא במקום של איזה ממשלה שגוזרת על איש צבא ישראלי שלא ילך בפאת זקן דווקא אז יוכל להקל ולגלע במספריים כעין תער מה שאין כך שאר אנשי צבא ונזכור מה שהוא אמר שחיפשתי בכל פרט ופרט אולי נמצא על פי דין איזה תקנה ועצה להקל עם כל זה, אין להם אפילו להקטין הזקן במספריים. אפילו אם הגויים או שאר רשעי ישראל מלעיגים עליו עבור זה. אפילו אם על ידי עיכוב הגילוח יגיע לו הפסד גדול בממונו. זאת אומרת, יש לו משרה שמציעים לו עכשיו מרוויחים שלושים אלף שקל, אומרים לו אבל בלי זקן. יפסיד. אפילו אם יפסיד ממש בפועל, לא מניעת רווח אלא הפסד ממש. ולהעיר עוד שבאיסור עשיית מלאכה בשבת קודש, שבמצוות שבת מחמירים ומקפידים הרבה אפילו יותר משאר מצוות התורה, הקל להם החפץ חיים לכתחילה לעשות מלאכה אחר השקיעה. מה שאין כן בדין העברת הזקן כתב להקל דווקא בשעת הדחק והגזירה של ממשלה שלא מאפשרת. לפי זה אנו שאין עלינו גזירת ממשלה שלא ללך בפאת זקן ואנו לא נמצאים בשעת הדחק ואין אנו אפילו אנשי צבא על אחת כמה וכמה שאין אפילו להקטינו במספריים ויש להעיר מפתיחתו של החפץ חיים לספרו על הזה שהוא כותב וראוי ונכון לכל מי שהוא בן תורה להיות בקיא בספר הזה כדי ללמד דעה ליוצא חלציו אז יוסף מצרחי חייב לדעת את הספר הזה ללמוד אותו על בוריות הם רואים את העובי של הספר כל זה על איסור גילוח ואסור השחתת הזקן בכל הצורות <coughs> כדי שיוכל ללמד ליוצא חלציו ריכוז הדעות בעניין איסור העברת הזקן אפילו שלא בתער זה בחלק ב' של הספר בעניין מסירות נפש עבור גידול זקן זה נמצא בפרק י"ד בעניין גידול הזקן במקום שכפי הנראה בעיניו יגרום לו הפסד בפרנסתו זה פרק י"ז. בעניין הכרעת המקובלים שבנידון דידן יש לה תוקף הלקתי ממש, אז זה נמצא בחלק ג' בטענה ומענה ב'. עכשיו ככה, לשונו בספרו חומת הדת וכן לעניין פאת זקן. מתחילה מספרים אותו במספריים, ואחר כך במספריים כעין תער, ולבסוף על ידי גילוח ממש. אוי לנו שכך עלתה בימינו, שמתביישים במצוותיו של הקדוש ברוך הוא, ובאים על ידי זה ללווין גמורים. הוא חיבר קונטרס שנקרא תפארת האדם והגדיר מרן החפץ חיים את תכלית חיבורו הזה הנה אף שבספרנו נדחי ישראל פרק כ"ו ביארנו דיני הקפת פאת הראש והזקן אמנם מפני שבקונטרס הזה יבואר באריכות גודל הזהירות שצריך לאיש הישראלי להיות בזה וגודל השכר שיהיה לעתיד לבוא עבור זה ולהיפוך גודל העונש חס ושלום. על כן חזרנו והעתקנו איזה קצת דינים שיש בעניין זה וגם באיזה דברים שאנשים נכשלים כדי שיהיה קונטרס שלם. מדברי מרן החפץ חיים בחיבור זה. אחד, הקדמתו אות א', על ידי העברת הזקן עושה חורבן ופגם למעלה ומשחית צלם אלוקים מעל פניו. כל זה מצד הדין אבל באמת נכון להיזהר אפילו במספריים כי כתבו המקובלים שבזה עוקר צינורות הקדושה מלמעלה ושם בפרק י' כותב גם צריך האדם לזכור כי כל עוון ועוון שאדם עושה לבד מה שגורם רעה לעצמו וכנזכר לעין עוד הוא פוגם למעלה בעולמות העליונים אשר אין לשער ואין להעריך את הפגם שעושה אדם בעוונו למעלה כי כן קבע הקדוש ברוך הוא שכל העולמות העליונים מתנהגים על פי קיום המצוות של עם ישראל וכן פרש בספר נפש החיים שזה מרומז בדברי התנא דע מה למעלה ממך דהיינו שכל מה שנעשה למעלה הכל ממך מלך מה יטמע אז על נפשו כאשר יראה בעצמו שבשביל הנאה קלה של העולם הזה עשה חורבן ופגם למעלה בעולמות הקדושים וכל שכן בעניין זה שאומנם מבואר בזוהר הקדוש ובספר המקובלים שפוגם למעלה מאוד ומובן הדבר אחרי שהוא עצם תמונת האדם שקבע הקדוש ברוך הוא תמונת האדם הלא מורה לקדושת נפשו שכתב בצלם אלוהים עשה את האדם. על כן יירא ויפחד איש אשר לב לו לא, לעוון החמור והמר הזה ואם חטא ימהר לשוב ואל יסתכל על חבריו הפתאים אשר יצרם גבר על שכלם כמו יוסף מצרחי. ויש <coughs> להכרעת הזוהר והמקובלים לאסור העברת הזקן בכל אופן תוקף הלקתי ממש וכמו שמובא פה בחלק ג' טענה ומענה ב' <coughs> שתיים, מנהג מקום דברי מרן החפץ חיים לאסור העברת הזקן אפילו שלא בתער משום מנהג המקום וזה עותק פה בחלק ב' פרק ח'. זאת אומרת, כיוון שנהגו אבותינו מקדמת דנא, מהר סיני, ללכת עם זקנים, אז זה נקרא מנהג מקום, וככה התפזרו בכל התפוצות, כולם מגדלים זקן. עד שעלה המשחית והכורת באירופה, בכמה מקומות, שלמדו מן הגויים. אבל... מקום שנהגו, זאת אומרת נגיד בטורקיה הם מקפידים מאוד על זקן, אז מי שיצא מטורקיה אפילו למקום ששם הם מגלחים, הוא נשאר עם הדין של אלה שהוא יצא מהם. כך מובא פה בספר. ועוד, לכן הוא אומר שמדין מנהג ודאי מקום שנהגו אבות אבותיו והמקום שהודר בו לא להוריד את הזקן אינו יכול להוריד את הזקן והוא עובר על אל תיטוש תורת אמך וכולי. עוד הוא אומר שלוש משום סייג ומגדר מילתא אין להוריד את הזקן ואין לגעת בו מה שנהגו אומר החפץ חיים אבותינו ואבות אבותינו במדינתנו להחמיר בזה מפני שראו שאם ננהוג כולנו להעביר הזקן במספריים מדובר ואין שיעור לדבר שזה יקטין מעט וזה הרבה עד שלא יישאר כי עם שורשי השיער מצוי מאוד שבהמשך הזמן יבואו הרבה אנשים לידי גילוח על כן הנהיגו שלא להניף ברזל על הזקן כלל וגם אפשר שחששו לדברי המקובלים שהחמירו בזה דבר נוסף, ארבע, משום סייג ומגדר מלתא המשך וביותר כהיום שנהגו הרבה הרבה מפריצי עמנו לפרוץ להבין אלו לגמרי דהיינו בהשחטת התער מצווה רבה לכלל ישראל להתחזק בזה ושלא להקטין אפילו במספריים את הזקן כדי להראות לפני הכל שהמצוות שצוותה התורה להצטיין בהם האיש היהודי חביב אצלנו ואין אנו מתביישים בהם חס ושלום. כעין זה מובא בברכות י"א שמגדל את הזקן כנגד המשחיתים ותוספות רבנו יהודה החסיד. חמש פאות הראש עד למטה מן האוזן ובעוונותינו הרבים מצוי שמעבירים את הפאות וביותר על ידי מכונת הגילוח שהוציא יצר הרע מחדש שש בואי בואר סיבת האנשים המתרשלים להישמר ולהיכשל בהקפת פאת הראש והזקן הנה איסור הקפת הראש והזקן עד כה היה ידוע ומפורסם וזכורני כשהיה נשבע איש יהודי היה נשבע בפאת ראשו ובזקנו ואם כן יש להפלים מאוד על מה נעשה כהיום הפקר באמנות הרבים ואומר לנפשי של שלעוון הזה שהורגל בעוונות הרבים יש כמה סיבות, אך הסיבות הראשיים הם שבעה, וסימנו נחיל הים. מה <coughs> גורם שאנשים מקלים ראש בעניין גילוח הזקן? נחיל הים, נישואין, חסרון ידיעה, ייפוי, לעג, הפקר, ייאוש ומגלח. נבער אחת לאחת. נישואין. העריך החפץ חיים בתוכחה מגולה נגד המונעים עצמם מלגדל זקנם מחמת טענות ביחס לעניין השידוכים. זה מופיע בהמשך בעוד פעם. הוא מביא שם דוגמה שבאו כמה חברים ואמרו לאחד תשמע אתה, אתה עם הזקן הזה לא תתחתן אף אחד לא תיקח אותך תוריד לצורך הנישואין אחרי זה תגדל אז הוא נכנס לשאול את החפץ חיים מה הוא אומר אז הוא אמר תגיד לחברים שלך שהם טיפשים כמו אותו טיפש שראה רכבת קטר שסוחב 60 קרונות ומוציא עשן, ועושה רעש, טוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו <coughs> ועוד טענות שהוא מעלה החפץ חיים כמה טיפשים אלה שעוזרים לקדוש ברוך הוא בזה שמגלחים את הזקן והוא אומר שאדרבא הסימן יראת שמיים זה אם יש לו זקן או אין לו זקן עניין שידוך אתה רוצה לקחת מישהו לשידוך תראה אם יש לו זקן או אין לו זקן חילול השם בו יבואר שהמתרשלים מפני חסרון הידיעה ידוע שיש נפקא מינא בין עובר עבירה בצנעה או בפרהסיה וכל שהפרסום יותר גדול העבירה גדולה ומכופלת ויותר ויותר כי לבד עצם העבירה נתוסף עליו עניין חילול השם שמחלל שם שמיים בפרהסיה כמו יוסף מסרחי ומודיע לכל שאינו חושש לציווי השם יתברך ואין לך עבירה שיש בה פרסום כמותה דאף מי שעובר עבירה ברבים מכל מקום כשילך מהם למקום אחר שוב אינו ניכר עוונו כי הלא לא חרוט על מצחו העוון מה שאין כן כאן בזה כל מקום שהוא יושב והולך חטטו נסתרת עמדו והרי הוא כהולך ומכריז בכל כי מורד אנוכי בציווי מלכו של עולם ככה אומר יוסף משרחי לקדוש ברוך הוא תדע לך שאני מורד בציווייך אני לא רוצה להיראות בצלם אלוקים אני חושב שזה מרחיק אנשים המצווה שלך מרחיקה אנשים איך אתה רוצה שיקרבו אנשים עם זקן אבל הוא מודה שאני לפחות, פעם הוא אמר, מאה אלף החזרתי בתשובה עם זקן. והוא לא החזיר אלף בלי זקן. אז איך אתה לומד מזה? אלא אתה רוצה להיות חתיך, אה? חתיך. וידוע שעוון חילול השם גדול מאוד מאוד ואין מקיפין בחילול השם. לפי זה אין נפקא מינא אם אתה מוריד בתער או לא בתער, כי חילול השם והכרזה על מרידה בפניך זה לא משנה איך הורדת. דבר נוסף זה לפני עיוור לא תיתן מכשול. בוא יבואר שצריך לשמור עצמו אדם מזה עוון, שלא יילחד בערעורין הכתובין בתורה. מי שאינו שומר עצמו מעוון זה של גילוח הזקן עובר על ארור משגה עיוור בדרך זה לא אני אומר זה החפץ חיים אומר בעל המשנה ברורה עובר על ארור משגה עיוור בדרך ידוע שכוונת התורה לערער למי שנותן מכשול לפני אחר שיעשה על ידו איסור דומיה, דלב דלפני עיוור לא תיתן מכשול עובר גם על טעם המצווה לא ילבש גבר שמלת אישה והעוון הזה חמור עוד יותר משאר עוונות כי עוונות האחרים הם חוץ לגוף והעוון הזה נדבק בעצם תמונת צורתו, שבתמונה זו בראו הקדוש ברוך הוא עם זקן להבדיל בין איש לאישה והוא ממרא ברצון השם יתברך ועובר ציוויו ומגלח עצמו ונושא עוונו החמור תמיד על פניו אז הוא עובר על לא ילבש גבר שמלת אישה גם לפי דבריו אלה, אין חילוק בין מוריד בתער, בין שלא בתער. דהנה גם במספריים וסם, אינו נבדל מן האישה על ידי זקנו. ויש לזה תוקף הלקתי ממש. דבר נוסף, בו יבואר סיבת האנשים הנכשלים. מפני טעות היפוי, הוא רוצה להיות יפיוף. עוד יש סיבה לעבור על העוון החמור הזה שעוברים הטיפשים, כמו יוסף, מצרחי, מפני היפוי, שהיצר מפתה אותו, שעל ידי זה מראה הוא יהיה יפה וימצא חן בעיני הבריות. הוא צוחק עליי שאני עם זקן ועושה מדי פעם ככה. הוא לא יכול לעשות ככה, אין לו מה לתפוס. יכול לתפוס את השיניים. והדבר באמת בהפך, אומר החפץ חיים. החפץ חיים מצדד בי, לא בו. <laughs> אני יכול לקחת את החפץ חיים לידי, להגיד, מה אתה אומר החפץ חיים? אני יותר צודק? או יוסף מצרחי? מה הוא היה עושה? אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה <אח> <אח> שהדרת פנים הוא זקן, כמובן בשבת קנ"ב, קנ"ב, וגם החן שימצא לפי דעתו הוא רק אצל אנשים נערים ושכלים, אבל אצל אנשים חשובים, אדרבה יתגנה יוסף מצרחי בזה הרבה, ואם כי אין מגידים לו בפיהם, אבל נבזהו בלבם עבור זה. אתם שומעים? קורא לו חפץ חיים בזוי, אתה נבזה. אם היית בא מולי לא הייתי מכניס אותך בכלל אליי. לא נותנים עלייה לספר תורה לאדם בלא זקן. אתם יודעים? ויאמר לרשע מה לך לספר חוקיי ותישא וריתיע לפיך. איך תגיד ולא תשחית פאת זקניך בספר תורה כשאתה מגולח? והבן שלו מעיד של החפץ חיים שבזקנותו הוא לא היה שומע טוב היה מתקרב לבימה לשמוע קריאת התורה ופעמים היה מסתלק ממנה שאלו אותו למה הוא פעמים שומע לפעמים מסתלק הוא אומר כשנותנים עלייה למי שאין לו זקן אני לא יכול לשמוע והיה מבטל על שמיעת קריאת התורה ולא לשמוע מפיו של בזוי כזה שמגלה עד זקנו וממרה את פי השם. שמעתם? אז הוא אומר אדרבא הוא נבזה בליבם של האנשים החשובים וכמי שיראה לאחד שתוחב חתיכת חזיר בפיו בוודאי יאחז גועל לנפשו מלהביט דבר זה ובליבו יחשוב איך אדם הזה גבר תאוותו על שכלו כן הוא ממש אומר חפץ חיים הדבר הזה להמביט על חלקת לחייהם המגולח ואילו לא היה שומר עצמו מלגלח, היה נכבד וחשוב בעיני כל איש. אף שכל אחד מהמגולחים רוצה שימצא עוד מגולחים, והוא לא יהיה בן יחיד בעוון זה. מכל מקום יודע האמת בנפשו שאין זו דרך השם. והנה חכמים זיכרונם לברכה הבטיחונו כל המכבד את התורה, גופו מכובד על הבריות. וכל המחלל את התורה, גופו מחולל על הבריות. אז תראו איך הם נראים כל המרצים האלה, מגולחי הזקן, הזמיר, בעין בן עין, וכל אלה, כל אלה, הכל זה חרטא. אלה מרי על פניהם נגד השם ומצוותיו. הם מואסים במצוות השם. לא אני אומר, זה חפץ חיים, תקראו אתם. דבר נוסף, הוא אומר, הזקן זה אות היהדות. ואילו היה שומר עצמו מלגלח, היה נכבד בעיני כל איש. כי באמת הזקן בזמננו הוא כמו איזה אות שמציב כל בעל מלאכה מבחוץ. בעיירות הגדולות שזה השלט מורה על תוכן האיש הדר שם האם הוא רצען, חיית, ספר, ככה זקן הוא תואר האיש הישראלי וצוותה התורה לא להשחיתו וכשמקיים את רצון השם יתברך מורה על כל מה שנמצא בפנימיותו בליבו ומוחו שהוא נאמן לשם ולתורתו וכשמשליך הזקן אחרי גבו מגלחו עטו על האיש הזה שליבו פונה מדרך השם וליבו מלא תרמית והוללות אתם שומעים מה אומר על יוסף מצרחי ועמיריו? כנופיית הסוחרים דבר נוסף, אזהרת לא ילבש גבר שמלת אישה בעברת הזקן. בו יבואר עוד סיבת הקישוט והסלסול שמביא לידי גילוח. והנה באשר שתחילת סיבת האיש המגלח זקנו בא על ידי ההרגל לקשט ראשו ולסלסל שערו וכך הוא דרכו של יצר הרע. היום אומר לו לא עשה כך למחר עשה כך עד שמכניסו בעוון היותר חמור על כן נבוא לבאר עד כמה גרוע עניין זה של סלסול וקישוט הרבה הנה ראשון לכל צריך לדע שעצם הסלסול אף שלכאורה אין בו איסור אבל באמת גם זה נכלל בלאו דלא ילבש גבר שמלת אישה שהקישוט לא הותר רק לנשים שהן צריכות לכך, ראיה משבת נון, עמוד ב' מגרר אדם גלדי צואה וגלדי מכה שעל בשרו משום צערו ואם בשביל יפות עצמו אסור ופרש רש"י משום לא ילבש גבר שמלת אישה ואפילו המתיר שם הוא רק בשביל כבוד קונו. ואיתה בדף צדיק בית. דאפילו ללקט לבנות מתוך שחורות גם כן אסור. משום לא ילבש גבר שמלת אישה. כיוון שהוא עושה זה להתנאות כדי שיהיה נראה כבחור. בדעת הרמב״ם דחייב מלקוט על זה. ועיין בבית יוסף יורה דעה סימן קוף, פי בית. גם מי שצובע את שערותיו, יש צובעים את השערות הם עוברים על הלאו הזה מחייבים מלכות ריכוז הדעות בעניין איסור העברת הזקן אפילו לא בתער משום אזהרת לא ילבש גבר שמלת אישה ומה שיש לבאר בשיטתם זה בחלק ב' פרק ג' من. שם התבאר רעייתו של מרן החפץ חיים מדין מלקט לבנות מתוך שחורות ולהעיר דזוהי גם ההוכחה שהביא השאלות ותשובות צמח צדק ועוד מגדולי האחרונים שקדמו דבר נוסף העברת הזקן מביא לידי התגברות היצר ולידי הרהור דברי מרן החפץ חיים בזה עותיקו לכמן בחלק ב', פרק ה' או ד', שם רוכזו הדעות בעניין. עוד דבר, בו יבואר סיבת הנכשלים על ידי לעג לא המתלוצצים בעם. תשמעו איזה דוגמה נפלאה הוא מביא. הנה יש אנשים שסיבתם שהוא חושש שילעגו עליו חבריו, שנעשה להם העוון הזה, כהיתר. כמה פתיות יש באדם הזה שמתפתה לעבור על כמה לוין שבתורה בכל עת מפני דבר נקלה כזה. כל מי שמוריד את הזקן עובר על כמה לוין לא דווקא בתער. אם זה לא בתער אז הוא לא עובר על תער, אבל לשאר הוא כן עובר. כמה לוין כל פעם ונבראים לו מלאכים משחיתים מזה. הוא אומר כך, הגה עצמך, אילו היה רואה אש שאחזה בלילה בבית אחד ממיודעיו וידפוק על הפתח ויאמר לו מהר קומה וצא החוצה כי אחזה אש בקירות הבית ועוד מעט ותהיה לשרפת אש. כמה יגדל בעיניו סכלות האיש אם יראהו כי מתעצלו ומשה עצמו לתקן מלבושיו לרחוץ ראשו כדרכו באומרו שהוא לא יכול לצאת ככה לשוק שלא ילעגו עליו שהוא לא הולך מתוקן כדרכו הלא ייקרא זה שחל האם בשביל לעג איזה כסילים כמוך תמסור עצמך לשרפת אש? הרי הגיה אינך דלוקה למגולחי הזקן מה אתה אומר? איך אני אצא לרחוב? יש שריפה אבל צריך להיות מתוקן יפה וכבר אמרו חכמים זיכרונם הברכה מוטב לו לאדם להיקרא שוטה כל ימיו ואני רשע שעה אחת לפני המקום וזה ודאי רשע דבר נוסף יבואר סיבת המתרשלים מלהיכשל בעוון זה מפני שנעשה כהפקר כל מה שאנחנו אומרים זה רק כותרות זה לא הפרקים שהם מבארים בהרחבה כן עם כל הדינים ויש שסיבת עוונו באה לו מצד ההפקר, דהיינו שהוא רואה שדבר זה הוא הפקר בעיני הרבה מחבריו ולא נחשב בעיניהם לעוון כלל על כן נתרשלו ידיו משמירתו אבל באמת אין זו טענה כלל מפני כמה טעמים ושם הוא מעריך לפרט והנה יש שמפתה אותם היצר לומר הלא לא יחיד אני בעיר הזאת כמו ששאר בתשעי העיר מגולחים, כן יהיה עם מדי. למה הדבר דומה? אחד, חשדו בו שמרד במלך. ונודע הדבר, שיביאו אותו עכשיו לבית המשפט, ויתבונן בנפשו, במה להסיר מעליו החשד הזה להראות לפניהם איך שעלילה של שקר היה עליו. אבל האם יתיר לנפשו לומר לפניהם, אין בי אשמה. באשר אינני יחיד בזה, הלו בוודאי ענו תכף, יש בית אסורים גדול אשר יסבול אותך וכל המורדים והפושעים כמוך. כן, הדבר הזה. הלא הגיהנום ידוע שהוא גדול מאוד, שכל העולם כולו הוא אחד מכמה אלפים בגיהנום. כפי שאמרו חכמים זכרונם לך בפסחים צדיק ד' זאת אומרת, החפץ חיים אומר שמחכה גהנום גדול למי שמוריד מזקנו. עוד דבר הוא אומר, בו יבואר סיבת העוון שבא מצד הייאוש. דהיינו אם כבר נכשל כמה פעמים באיסור זה של השחתת פאת זקן, על ידי פיתוי חברים רעים וכיוצא בזה, היצר מפתהו ומייאש אותו לומר מה תועלת יהיה אם אהיה זהיר מעתה לגלי הזקני? הלא כבר עברתי כמה עשרות פעמים על עוון זה, ומי נפקא מינא אם יזהר עוד? הלא בין כך ובין כך נעשיתי רשע על ידי עוון זה, ואיך שיהיה על הימים שעברו, כן יהיה על האבא. והדבר הזה הוא טעות מכמה פנים, ושמה הוא מעריך לפרט אותם. עוד הוא אומר יבואר גודל השכר של השומר עצמו מעוון זה. מה השכר? הנה עד כה ביארנו גודל העוון של השחטת פאת הראש והזקן. עתה נבהר גודל השכר של השומר עצמו מזה העוון. הנה ידוע מה שאמרה הגמרא. ישב אדם ולא עבר עבירה, נותנים לו שכר כעושה מצווה. וביותר מזה כשנתגדל זקנו והוא שומר עצמו מלגע בו והוא בין אנשים שאינם מכירים את אמיתת הדבר כאשר הוא ונגרע בעיניהם עבור זה והם מלגלגים עליו ממילא הוא סובל עלבון עבור מצוות השם יתברך כמה יגדל זכרו עבור זה לעתיד לבוא וכשהוא רואה הרבה מחבריו שכולם מגלחים זקנם ולועגים עליו על שאינו עושה כמעשיהם והוא מתחזק ועומד על נפשו לכבוד השם יתברך ולא שומע לדבריהם בוודאי איש כזה הוא אות ותפארת למעלה וגם מתקדש על ידו של שמיים למטה ודע עוד שכשאדם מרגיל עצמו באיזה עבירה ועל ידי זה כשאחרים רואים מקלים גם כן באותו עוון הוא נתפס גם כן עליהם, כמו יוסף מסרחי. ולהפך, כשאדם מתחזק באיזה מצווה, ואחרים לומדים ממעשה ומתנהגים גם כן כמותו, מקבל שכר גם כן עליהם. ברוך השם, הרבה יהודים גידלו זקן ופאות, כמו שאני הולך, הנה כמו נתן הס, שהולך ככה, וכאלה רבים, פעם שיבח אותי מאוד, מורי ורבי, הרב שפירא, אמר אשריך, מה זכית? כל כך הרבה אנשים אני רואה בעלי תשובה הולכים עם פאות הכל בגללך אז אדם יכול לזכות או להפסיד תלוי איך הוא רואה ואיך הוא נראה אז לכן לפי זה גם כן בענייננו כשאדם דר במקום שנתפרץ האיסור והוא כובש את יצרו שלא לנהוג כמותם ועל ידי זה נמצאים עוד כמה אנשים שמתנהגים גם כן כמותו לבד שיקבל שכר עבור עצמו וכאן נזכר לעין עוד יקבל שכר עבור כל אחד ואחד מהם עוד דבר הוא אומר הזקן הוא הסימן והבחינה אם יש בו יראת שמיים כך אומר החפץ חיים כלל העניין היוצא מכל דברי הקונטרס הזה זה בחינה על האדם אם יש בו יראת שמיים בין להשתדך עמו, או לעניין שאר דברים הוא הזקן. אתם יודעים, שאיפה שאנחנו שוחטים, שם כל השוחטים וכל הבודקים וכולם, הם עם זקן, לא מקבלים שם מי שנוגע בזקן. אפילו מקצץ, מסדר טיפה ונשאר עם זקן, לא מכניסים אותו לבית המטבחיים. דהיינו, הוא לא יכול להיות מהצוות שלהם. בשום אופן, שיהיה מי שלא יהיה. ופה אומר, הזקן הוא הסימן והבחינה אם יש בו יראת שמיים. דהיינו, אם הוא דר במקום שנתפרץ איסור השחתת פאת הזקן אצל אנשים שכמותו והוא כובש יצרו, צרו ואינו עושה כמעשיהם, זוהי בחינה נאמנה על האיש הזה שנאמנו לשם. שימו לב מה כתוב כאן, ולא תשחית את פאת זקניך, גימטריה עם הכולל, והוא סימן על האיש יש בו יראת שמיים. זה מביא החפץ חיים. ונאמר אשרי האיש ירא השם במצוותיו חפץ מאוד. רוצה לומר, מתי נקרא ירא השם? אם במצוותיו חפץ מאוד לקיימם. לעניין שידוכים, מה שהשיב מרן החפץ חיים בנידון בחור מגודל זקן, שהיה לו קשיים גדולים בעניין שידוכים, הוא בא אביו לפני החפץ חיים, שיצווה לבנו להסיר זקנו כדי שיהיה בידו להסיר אישה לבנו, אז זה נמצא בהמשך הספר. בחיבור שלו קונטרסט, תפארת האדם העריך מרן החפץ חיים בתוכחה מגולה, נגד אלה שחושבים שאם יתגדלו זקנם, יתרחקו מלהתחתן עמהם, שבאמת לא זו לבד, שזוהי טעות בעיקרו, אלא אדרבה, כך וכך. וכתב על זה טענות כאלה, אוי ואבוי למי שחושב כזאת על הבורא עולם יתברך. שאם אתה תקצץ את הזקן נגד רצונו, הוא יעזור לך בשידוך, ואם תשאיר את הזקן כפי רצונו, אז הוא ימנע ממך את השידוך. אוי ואבוי למי שחושב כך על בורא עולם. וידוע שצער גדול הצטער הצדיק החפץ חיים זכר צדיק ברוך על זה שלא היה יכול לפעול על תלמידיו בני ישיבתו אף שהיו יראים ושלמים כידוע אבל לא יכול היה לפעול עליהם שלא לספר זקנם. ובשנת ת"ע עתר ת"ר ע"י כשהיה באספת הרבנים הידוע בעיר המלוכה פטרבורג שהשתתפו בה גדולי הדור כמו האדמור מלובביץ' הרש"ב נשמתו עדן והחפץ חיים זכר צדיק ברכה ורבי חיים בריסקר זיכרונו לברכה שאל אז החפץ חיים את האדמור מלובביץ' האם יכול לגלות לו את הסוד במה כוחו גדול שהוא פעל על בני ישיבתו שאין מסתפרים זקנם והשיב לו האדמור הרש"ב נשמתו עדן שאצלם הוא בפשיטות ואין צריך לדבר עימהם על דבר זה זה המנהג אצלם אין, אין שייכות בכלל שמישהו יוריד לא צריך לדבר איתם על זה אף אחד לא עולה בדעתו בכלל להוריד לא והלשון של החפץ חיים על התורה בפרשת אמור במעשי למלך דרך אגב את הסיפור הזה שהיה באספה הזאת סידר וערך את זה הרב הגאון הבין שמואל גריינמן זכר צדיק ברכה שהיה תלמידו של החפץ חיים וגיסו של החזון איש ורם דה תפארת ירושלים בניו יורק אז הוא כתב ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל מהטעם של הפסוק הזה החפץ חיים היה מוכיח את תלמידי הישיבות שמעבירים שיער זקנם במספריים ואף על פי שרק דרך טער אסרה תורה אבל הרואה יוכל לטעות ולומר שגילחו בטער, וזה חילול השם ככה אומר החפץ חיים על התורה ועוד יש ריבוי דברים. אני הבאתי רק תמצית. יש פה עוד נקודה אחת שמובא פה, החפץ חיים, שמשליך הזקן אחר גבו ומגלחו אות על האיש הזה שליבו פונה מדרך השם וליבו מלא תרמית והוללות וכמה תוכחות, תוכיח אבא, חפץ חיים בזה בעל פה ובכתב ודפוס על ענייני גילוח הזקן שנה אחר שנה וכמעט שאין שומע באשר כמעט הותר הדבר להמון מה נעשה ויתערבו בגויים וילמדו מעשיהם ובייחוד האומה הזאת שאנו בתוכם כולם בלי זקן כן, כבר אמרנו שבתימן קראו לזה מחלוג הדיגן. לא הייתה בושה יותר גדולה מזה שכינו אדם גלוח זקן, כמו גרמני, מחלוג הדיגן. עכשיו תשמעו דוגמה יפה שאפשר ללמוד ממנה עד כמה צריך להחמיר בנושא הזקן. לפי שיטת רבנו תם, זמן התחלת בין השמשות ובא בתוספות שבת ל"ד א', הרי מותר לעשות מלאכה בערב שבת קודש אחר שקיעת החמה עד כחצי שעה קודם צאת הכוכבים לפי רבנו תם ובספר דברי החנה, מונה כשבעים גאונים שדעתם כרבנו תם ועל כל פנים רוב הפוסקים סבירה להוא שבתחילת השקיעה אינו בין השמשות עדיין והנה מרן הבית יוסף בשולחן ערוך אור החיים סימן רס סמך א', פסק כרבנו תם והעידה באח וכן מנהג כל ישראל גם מרן החתם סופר בתשובותיו חלק אורח חיים סימן פ' כתב קיבלתי גם מריבותיי כי הלכה רווחת בזה בלי שום פקפוק כדעת המגן אברהם וכל האחרונים כבר הסכימו כן והנה אנחנו כולנו במדינות אלו עושים מלאכה ערב שבת קודש עד קרוב לשעה או שלושת רבעי שעה קודם צאת הכוכבים נמצא שאנו תופסים במוחלט כי שיטת רבנו תם אז מעיד החתם סופר שהיו עושים מלאכה באופן הזה או בזמן הזה כרבנו תם אבל למעשה אף שכל אלה הרבנים פסקו כן וכן היה מנה כל ישראל מכל מקום מכיוון שהגר"א בסימן רס"א שם והגרש"ז בסידורו סדר הכנסת שב... סדר הכנסת שבת ועוד אחרונים נקטו להלכה כשיטת הגאונים דבין השמשות מתחיל מתחילת השקיעה הרי הדין נפסק היום בזמננו שהעושה מלאכה אחר השקיעה נקרא מחלל שבת ועבריין גמור. אף שבדורות הקודמים נקטו בפשיטות כשיטת רבנו תם. תראה שו"ט מהרש"ק, סימן כ"א. ואף על פי שידועים דברי החידה מספרו שם הגדולים, שפסקו של השולחן ערוך. הוא פסק של 200 גדולים בדורו וגם ידוע שמעשה רב העיד מרן החתם סופר אנחנו כולנו במדינות אלה עושים מלאכה כמו שהזכרנו הנה עם כל זה מי מהחרדים לדבר השם בדורנו יסמוך על דבריהם ויעשה מלאכה או יפסוק לאחרים שמותר לעשות מלאכה בערב שבת קודש אחר שקיעת החמה. ואפילו הספרדים, שבדרך כלל תופסים להלכה כפסקי מרן בשולחן ערוך בהחלט גמור, מחמירים נגדו, נגד שיטת רבנו תם בזה. וגם תלמידי תלמידיו של החתם סופר הנהיגו להדליק נרות שבת קודם שקיעת החמה. אז אם בדין זמן הכנסת שבת נוהגים כדעת אחרונים ואחרוני האחרונים נגד הפסק של מרן הבית יוסף וכשבעים גאונים ואין בזה שום תמיהה בוודאי יש מקום לנהוג כך בדין העברת הזקן שלא בתער שהרי לפי דברי כל אלה גדולי הפוסקים שמובאים כאן יש פה מאות יש בזה חשש רציני של כשבעה איסורים מן התורה והרבה איסורים מדרבנן ועוד כמה טעמים הלכתיים שעל פיהם צריכים להחמיר ודי למבין ויש להדגיש עוד דבר אחד חשוב דברי המנחת חינוך שכתב בדינים אלו במצווה רנ"א שעבירה אחת שיש בה הרבה איסורים כמו העברת הזקן חמור יותר מאיסור כרת ועל כל פנים המקלים כדעת המקלים שזה רק בתער מידי ספק דאורייתא לא יצאו ובספק דאורייתא לחומרה. עכשיו יוסף מסרחי תפרוך את החפץ חיים ותגיד עליו שהוא גם כן זה גזירה שהציבור לא יכול לעמוד בה וזה לא חכם להביא פוסקים ודברים כאלה שזה נגד דעתי ואני אומר לכם תשמעו לי שזה מרחיק ולא מקרב ואין מה לעשות העולם מתקדם לגיהנום ואני ביניהם